הזאת אנחנו נקרא פרשת כי תבוא, כזים וצעדי ענק ליום הגדול והנפלא, טקס המלאכה של מי שאמר והיה העולם. איך כתוב שם? בחצות שערות וכל שופר הריעו לפני המלך אדוני. כן, הולכים לראש השנה להמליך את הקדוש ברוך הוא, והקדישו את קדוש יעקב ואת אלוהי ישראל. אז והיה כי תבוא אל הארץ, אנחנו נקרא השבת הזאת רבותיי, והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, וירשתה וישבת בה. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, באשר אדוני אלוהיך נותן לך, ושמת בתני, והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, ואמרת אליו, הגדתי היום לאדוני אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו. ולקח הכהן התני מידיך, והניחו לפני מזבח אדוני אלוהיך. וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו לנו עבודה קשה, ונצעק אל אדוני לאבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עוניינו, ואת עמלנו, ואת לחצנו, ויוציאנו אדוני ממצרים. ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ומופתים, והביאנו למקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. ועתה! הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי אדוני, והנחתו לפני אדוני אלוהיך, והשתחווית לפני אדוני אלוהיך. שמחת בכל הטוב אשר נתן לך אדוני אלוהיך לביתך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. כן רבותיי, פרשת כי תבוא, פרשת ביכורים. המדרש אומר על הפסוק בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בשביל ישראל שנקראו ראשית נבראו שמיים וארץ, שנאמר קודש ישראל לאדוני ראשית תבואתו, כל אוכליו יהיה שם וראה תבוא עליהם נאום אדוני, ככה אומר הנביא ירמיה. ויש לנו רבותיי גם, אומר המדרש, שבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל התורה שנקראת ראשית, השם קנני ראשית דרכו. ויש עוד דבר, אומר המדרש, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל הביקורים שנקראו ראשית, שנאמר ראשית ביקורי אדמתך תביא בית אדוני אלוהיך, לא תבשל גדי וחלב עמו. כשאתה אומר שהעולם נברא בשביל ישראל, אני מבין. כשאתה אומר שאתה מבין התורה, גם אני מבין. ביקורים? מה יש במצוות ביקורים? בואו נסביר רק רגע מה זה ביקורים. בא לארץ ישראל, שתל, גדל לו מפרי גנו, פרי חדש, רק שבעת המינים יש בהם ביקורים. ראה תאנה, שהבשילה, שביקרה, קורך עליה גמי ואומר הרי אלו ביקורים. רימון, רימון, תמר, תמר, וכן על זה הדרך. והוא בא עם זה לירושלים ומביא את זה לכהן, חגיגה גדולה. איזה עסק גדול היו עושים מהביקורים. וואו, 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 וואו. היו לוקחים שור שמצפים את קרניים שלו בזהב, ושמים עליו ביקורים ועולים כולם, והיו סוגרים כולם את חנויותיהם, ובאים לקראת מביאי ביקורים, מכיוון שככה הגמרא אומרת שצריך לצאת לקראת עושה מצווה. וכמה הדבר הזה גדול ועצום הביקורים, אבל רבותיי, בואו באמת נשאל, מה כל כך גדול בביקורים שבשבילם נשברו שמיים וארץ באמת? מה יש בזה? בסדר, מצווה, חסר מצוות, חסר תרומות, מעשרות, מעשר שני, שעולים אותו לירושלים, חסרים מצוות, קורבנות שמעלים ברגל, לא חסר. מה מיוחד באמת כל כך בביקורים? אלא רבותיי צריכים לדעת שעיקר הבריאה שברא הקדוש ברוך הוא את העולם זה להנות לנבראיו, לגרום לכל מי שבא לעולם הזה שיהנה מן העולם. אבל אחד החסרונות של האדם כדי ליהנות זה שהוא לא מעריך את מה שיש לו. הוא לא יודע להעריך את מה שיש לו. הוא מרגיש, אתם יודעים, האדם מאוד מתרגל מהר מאוד, לטוב מתרגלים מאוד מהר. מאוד מהר. בשנייה, זוכרים את אותו סיפור, ספרנו אותו הרבה פעמים, על אותו אחד, ספר את זה בקיצור נמרץ, כי באמת אין לי זמן לזה, כי אותו אחד שבאמת היה אני מרות, וכל פעם עבר היה עובר ברחוב, וזה ככה מהבודקה של הטוטו היה צועק לו, של הלוטו היה צועק לו, בוא הנה, בוא תקנה כרטיס הגרלה, אני אומר לך, אני אומר לה, איזה כרטיס, אין לי מה לאכול, תגיד את המשוגע, כסף הזה אני אקנה לבני ביתי לאכול. ככה כל הזמן אני משגע אותו, בוא הנה, אני אומר לך, יש לי עליך הרגשה שאתה הולך להרוויח. תקנה לעצמך, תשגע אותי. עד שפעם אחת אומר לו, אתה יודע מה? כל כך אני מרגיש שאתה תזכה, שזה
גדול עליי, אתה יודע מה? תקנה כרטיס, אם הרווחת, תשלם לי. אם לא הרווחת, אני משלם את הכרטיס. לא, זה עסקה טובה. רק אם מרוויחים משלמים, הכל טוב. הסכים. רבותיי, והכרטיס שלו זכה. זכה? הבעל העמדה הזאת, הבודקה הזה של ההגרלות, כל כך לא יכל להירגע עד שהוא חייב להודיע לאיש הזה, אז הוא רץ בכל כוחו, ולקח את העגלה, והיה קור אימים בחוץ ושלג, ולא מעניין אותו, 12:00 בלילה, והוא נוסע שעתיים עד לבית של ה... לבית, לאהובה, שהוא היה גר. הוא מגיע לשם אחרי שעתיים, קור מקפיא עצמות, בשעה 2 בלילה, 3 בלילה, הוא דופק בדלת, הלו, פתעי לי אחותי, רעייתי, עונתי, תמתי, הלו. ההוא, מי דופק לי ב-2 בלילה? פה אצלי לא דופקים בחיים, אפילו ביום לא. מי זה המשוגע הזה? עד שאני יושן ועוד לישון, לשכוח את הצרות, זה עוד אחד בא לי. הוא פותח את הדלת, הוא אומר לו, כן אדוני! אומר לו, אתה מכיר אותי? אומר שאני יושן, לא מכיר אף אחד, תגיד מה אתה רוצה? אומר לו, אני מהבודקי, בכרטיס הגרלה. חזק ובור, מה אתה רוצה עכשיו? אומר לו, אתה עשיר העיר, אתה הרווחת 5 מיליון דולר, אתה קולט מה קורה פה, אני באתי שעתיים להודיע לך את זה. אומר לו, אתה לא יודע איך אני כועס עליך. ימח שמך, עוד כועס עליי. בזכותי הוא קנה את הכרטיס, גם לא שילם. ואני בא באמצע הלילה בקור הזה שעתיים, עוד שעתיים חזרה, ואת כועס עליי על מה? אמר לו, תראה, מילא, שהייתי עני, היית דופק לי בדלת ב-2 בלילה, נו, יארת איזה עני, אבל איך העזת לדפוק בבית של עשיר העיר ב-2 בלילה? אתם קלטתם באיזה מהירות נכנס למכנסיים האלה. הוא כבר עשיר העיר. זה בשנייה קורה. אחד הצרות הצרורות של האדם, רבותיי, זה ההרגשה הזאת של פתאום עבד כי ימלוך. פבאם! בוא'נה, שכחת מאיפה באת. שכחת מאיפה באת, שכחת מה היית, תגיד לי. רבותיי, אדם שבא לארץ ישראל, אני אקצר בתהליך כי זה מאוד ארוך מה שאני רוצה להגיד פה, אבל אני אקצר את זה כדי שהדברים באמת יהיו קלים להבנה וקליטים. היינו במצרים. אני סתם רוצה לשאול אתכם שאלה, שאלה מאוד מעניינת. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך ושמת בטן ובאת אל המקום שבך אדוני אלוהיך לשכן שמו שם. ובאת לכהן עליהם, ואמרת, הגעתי היום לאדוני אלוהיך, קיבלתי אל הארץ אשר נשבע אדוני אלוהיך נותן לנו, חזק וברוך, יופי, באת, מזל טוב. ואתה נותן את זה לכהן, לקחו כן נתן מידיך והניחו וכו'. מה זה מקרא ביקורים? יש דבר שנקרא מקרא ביקורים. להביא ביקורים יש מקרא ביקורים. מה זה מקרא ביקורים? וענית ואמרת. מה זה ענית ואמרת? רש"י אומר, וענית בקול גדול. תצעק. ארמי עובד אבי. אתה צריך לצעוק לכהן באוזן. וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו לנו עבודה קשה, ונצעק אל אדוני לאבותינו, וישמע אדוני את כולנו, וירא את עוניינו, ואת עמלנו, ואת לחצנו, ויוציאנו אדוני מצרים ביד חזקה ובזמן עדויה וברורה גדול ואותות ומופתים, ויביאנו למקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה. תגיד לי, מה אתה צועק? מה, כהן חרש? בית. מה קשור, רבותיי, ביקורים לארמי עובד אבי? אתה מספר לי עכשיו על לבן. מה קשור לבן לתהנה? תהנה היא בצבע לבן? וואה, תמר, מה קשור לבן? מה אתה מספר לי עכשיו על מצרים? מה קשור לביקורים? רבותיי, תדעו לכם, שכדי להכיר, הרי אנחנו היינו במצרים עבדים. לבן רצה לעקור את הכל. הכל, כתוב ביקש לבן לעקור את הכל. אנחנו אומרים ארמי עובד אבי, אנחנו אומרים את זה גם בהגדה את הקטע הזה. מה זה עובד אבי? לגויים אומרת הגמרא, לישראל, לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא, חשב לעשות מצווה ונאנס ולא עשה המה לעלה בכתוב, כאילו עשה. חשבת לעשות מצווה? לא הצלחת? משום מה נחשב שעשית את המצווה. למה הלב שלך, כל לבבות דורש השם. חשבת לעשות עבירה בר מינה ולא עשית? לא מעלה עליך הכתוב. חוץ משני דברים. כולם מכירים, אחד את השני לא מכירים, כי לא למדו בספר של רבנו יונה, בספר שערי תשובה. חוץ מי, אחד, שהוא חושב מחשבת עבודה זרה, שם זה אפילו במחשבה נתפס, שנאמר בפסוק, למען תפוס את בית ישראל ולבם, לומד את הגמרא, זה עבודה זרה. ודבר השני, מביא רבנו יונה, וזה נורא ביום. מי שעשה עבירה 3 פעמים חזר עליה, פעם רביעית אפילו חשב לעשות, כיוון שבטוח שאם היה לידו היה עושה, גם זה נתפס. זה רבנו יודעים. זה רבנו יונה. זאת אומרת, רבותיי,
יהודי שחשב לעשות עבירה בגדול, זה לא. לא. גוי חשב לעשות מצווה, לא שווה כלום. עד שלא עשה ממש. גוי שחשב לעשות עבירה, נתפס. ועל זה נאמר רמי עובד דבי. מה, רמי? לבן איבד אותנו? הנה אנחנו, עם ישראל חי וקיים. לא ינו ולא ישן שומר ישראל. אבל מכיוון שחשב לאבד את עם ישראל, ביקש לבן לעקור את הכל בשמיים, נחשב לו כאילו עקר. הרמי עובד דבי. עודי שירבן רדף אחרי יעקב, הוא בא להרוג אותו. ואם הקדוש ברוך הוא לא תופס אותו בלילה ומזהיר אותו ואומר לו, תקשיב טוב, ישמר לך מדבר עם יעקב מטוב עד רע. אני הורג אותך. והוא גם אומר את זה ליעקב. אילולי אלוהי אביכם, נראה אליי אמש. הייתי. הוא ביקש לעקור את הכל. ונחשב לו כאילו עקר את הכל. רבותיי, אם לבן היה עוקר את הכל, לא היה היום כלום. ואחרי זה? טוב, אז נשארנו. אבל איך נשארנו? ירדנו למצרים. והיינו שם, רבותיי, עבדים בעינויים שאי אפשר תאר בשכל. אנחנו שומעים ביציאת מצרים, שומעים, ביציאת מצרים מפורסמת בתורה בכל מצווה כמעט. אם זה בפסח, ואם זה בסוכות, ואם זה בשבת, איפה שאתה לא רוצה זכר ליציאת מצרים. אפילו מעמד הר סיני, שם קולות וברקים, מזכירים את זה בראש השנה גם כן, התקיעות. כתוב בהלכה שצריך לתקוע על הבימה שבה ספר תורה ומשאירים את הספר תורה. למה? להזכיר זכות מתן תורה ששם היה קולות וברקים, שזה סנגוריה עלינו שאמרנו נעשה ונשמע. זאת אומרת רבותיי שבאמת העניין הזה של יציאת מצרים הוא גדול מאוד, אבל תדעו לכם, אלמלא הקדוש ברוך הוא הוציאנו ממצרים, אנחנו אומרים בליל הסדר. היינו עד היום אנחנו ובנינו ובני בדינו עבדים לפרעו במצרים. מישהו מאיתנו מבין מה זה להיות עבד? שלא תדעו. עבד זה אפס. אתם יודעים מה זה אפס? עבד זה אחד שאין לו חירות מינימלית. אין לו שינה, אין לו זהות, אין לו כלום. אדם יכול להוריד לו את האוזן, להוריד לו את הרגל, להוריד לו את היד. אף אחד לא יגיד אולי, יכול גם להרוג אותו. אין, יהודי במצרים לא היה שווה גרוש. יהודי במצרים זה היה גדר של אפקר. אתה אפקר, מה שירצו יעשו בך. יארגו לך את הילדים, ישים אותם בתור בלוקים. אין כלום. רבותיי, מזעזע. מזעזע. והדבר הנפלא ביותר, סתם, אני אומר את זה בתור מאמר מוסגר, נפלא ביותר, שאף על פי ששלטו בנו, לא שלטו בנשותינו. כולם היו שמורות וצנועות. כמה זה צריך לצרום לנו באוזניים, איזה דור, עם כל השמד, ולא רק זה שהאישה שמרה אמונים לבעלה, ואולי בגלל השיבוד הייתה בורחת ממנו, אלא היו נצמדות לבעליהן, והיו מעודדות אותן, בזכות נשים צדקניות לגדלו אבותינו במצרים. זה משהו שלא נתפס רבותיי, מולידות ילדים והן לא יודעות מה יהיה איתה. והיא עדיין רוצה להיות עם בעלה, והיא עדיין מחבקת אותו, ואוהבת אותו, ומדברת אליו, ומדברת על ליבו, ומנחמת אותו. איפה יש דברים כאלה? אני שומע היום סיפורים, ריבונו של עולם, אנשים מתקשרים אליי, רבותיי, בעל קצת התרועע, קצת לא מסתדר לו בכסף, האישה כבר יורדת עליו ובועטת לו בראש. לזה קוראים בת זוג? מה רק שטוב, בעלך הוא בסדר ועם קצת... מה זה? מה קרה לעולם שלנו? אנשים השתגעו לגמרי. מה, התחתנו רק על תקן כשיהיה טוב אז אני איתך? וואלה, אתה תעשה טעות, אני... אתם יודעים מה זה מזכיר לי? ותעש אדם כדגי הים, אומרת הגמרא. הגמרא אומרת במסכת ברכות, ותעש אדם כדגי הים. מה זה אדם כדגי הים? שתי פירושים אומרת הגמרא. מה דגים שבים, כיוון שעלו ליבשה וחמה וזורחת עליהם מיד מתים? כך בני האדם, ואומרת הגמרא, מה דגים שבים גדול בולע את הקטן, כך בני האדם, איש את רעהו חיים בלעו. הגדול רוצה לבלוע את הקטן. רבותיי, אני ראיתי אצל דגים תכונה, מי שגידל דגים באקווריום בבית יודע את זה. אם דג מגלה חולשה, חולי, שתי דקות דגים אחרים מתחילים לתקוף אותו ולהרוג אותו. זו התכונה. אתה חולה? תמות. ועזרו לו. אתה חולה? נגזר איתך למוות. כולם מתחילים לנשוך אותו עד שומן. יש את זה לבני אדם תכונה. שאם זרים חולשה אצל מישהו, במקום לבוא להרים אותו, ראית את החבר שלך נופל, תן לו יד, תרים אותו. בוא נבעד בו, נזרוק אבן אחר הנופל. ולצערנו זה בתוך הבית שלו. כמו שהגמרא אומרת במסכת כתובות, אויבי איש אנשי ביתו. אויבי, סוף מסכת סוטה, סליחה. אויבי איש אנשי ביתו בזמן המשיח. לא צריך לחפש אויבים בחוץ. בתוך הבית לא זה אויבים שלו. האויבים שלו בתוך הבית שלו. שם נמצאים האויבים שלו.
אני מכיר מישהו, אחד פה מיום, הוא היה עובד, והיה שותף של איזה מישהו, בחור נפלא ביותר, גם הוא וגם השותף שלו, איזה שותף, איזה בחור, רבותיי, נשמה, לב, מפה ועד אחר, איזה טוב לב, איזה נתינה, איזה, באמת משהו מיוחד ביותר. שניהם הצליחו, ברוך השם, היו עשירים. סגרו את העסק הראשון, פתחו עסק, הוא פתח עסק שני, הוא עזב אותו. לימים הוא פתח איזה עסק גדול, פתח תקווה, ביקש מני הרב, תבוא וכולי. לא משנה. מסכן לא הצליח שם. השקיע המון כסף, מיליונים. והוא רק מפסיד, מפסיד, מפסיד. הוא לא יכול לעשות את זה. מרוב לחץ, הוא נכנס לכל מיני חרדות ובעיות נפשיות. וכל החיים עובד כמו חמור ומביא מיליונים הביתה. וכמובן אשתו חוגגת על הכסף. ובניו ובני ביתו. מה הם עשו? עשו קנוני יד אחת, ניסו אותו לבית משוגעים. במקום שיהיו אותו בשעות הקשות ויעזרו לו, זרקו אותו. הוא מרוב צער קפץ בבית משוגעים מקומה שלישית למטה. השם רחם עליו וריסק את הרגליים, אבל נשאר שלם. היה בשיקום, היה בבית חולים, עכשיו הוא נכנס, מכניסים אותו לשיקום. השבוע אני מתקשר לשותף שלו השני, ואני אומר לו, מה איתו? אמרת להתקשר אליו, לעודד אותו, הוא לא עונה לי. הוא אומר לי, כן, הוא מתבייש. אמרתי לו, תגיד לי, נכון שאשתו העיפה אותו, לא בקשר איתו? הוא אומר לי, הרב, אתה נביך, אתה יודע. אמרתי, מה צריך לדעת את זה? זה אחד ועוד אחד, זה שניים. אם יחסו לבית משוגעים, זאת אומרת, היא רצתה הפרד ומשול, היא רוצה לקחת את הנכסים שלו. רוצה להעלים אותו. והפרד ומשול. אמר לי, הרב, אתה לא מבין. היא התקשרה אליו ואמרה לו, אם תחזור הביתה, אני אביא לך משטרה. והבן שלו התקשר אליו ואמר לו, תשמע, אם אתה מתקרב לפה, אוי ואבוי לך. אתם מבינים מה שהולך בעולם שלנו? אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם, רבותיי? צריך אויבים? זה שודדי דרכים? על מה אני מדבר? אבל אחר כך התברה לי התמונה קצת יותר בשביל באמת לדון לך זכות. התברה לי התמונה יותר. אומר לי, הרב, אתה יודע, אשתו היא גויה שהוא גייר אותה. שעבור חילוני. מה הוא גייר אותה? גייר אותה. גיירו והיא לא שומרת כלום. דעו לכם, מי שהתגייר והוא לא שומר מצוות, זה לא גוי, זה לא יהודי, זה גוי. זאת אומרת, אשתו גויה, בניו גויים. אז זה לא שלו בכלל. פלא שהם כך מתנהגים. אבל לצערנו, יש כאלה גם דברים, לצערנו, גם דבר, מקומות, יותר קוראים אלינו. כל עוד אתה מביא כסף, אתה בסדר. כל עוד יש דבש, יש חברים, יש מכבי, יש חברים, יש חבירה. בוא נשב, והמלך והמן ישבו לשתות. כשיהיה קצת חסר לך, אתה תזהה בדיוק מי החבר שלך. פתאום אתה רואה שאתה לבד. איפה כולם? חיילי, אתה יודע, אשתי, ילדים. פתאום נהיה לו אישה וילדים. אתה יודע איפה הם היו? איפה הם היו עד היום? לא! כמה שטויות, אני מסתכל, אני אומר לך, מי שמתוך התורה מסתכל מהצד, מסתכל על אנשים, אומר, אומללים, אני אומר לך משהו אחד. ברחוב אתה יכול להיות מיליונר. מיליארדר, ואתה תלוי על קסקס. אתה יודע איזה קסקס? שאשתך תקבל סיבוב, ותלך תתלונן עליך בשנייה, אתה נהיה הומלס, אתה יושן על ספסל. אתה מקבל ריחוק מהבית, ואין לך כלום. יש לך הכל ואין לך כלום. אתם מבינים על מה אני מדבר? יותר מדי טוב. רבותיי, יש אנשים שיודעים לאכול את הטוב ולירוק על השני בתוך הפרצוף שלו. כשאין תורה רק נראית אלוקים במקום והרגוני. במצרים, בתוך התופת, שמרנו על צביון יהודי, רבותיי, בתוך התופת. והתורה מעידה עלינו שכולם היו שלמים ולא התערבב בנו שום זרע פסול. הר ובני, השמעוני, שבטי יה עדות לישראל. מה זה יה עדות לישראל? ששם השם מקיף אותם. הר ובני, היי בהתחלה, יוד בסוף. השמעוני, היי בהתחלה, יוד בסוף. הגדי, היי בהתחלה, יוד בסוף. חותמת של הקדוש ברוך הוא שהם לא נכשלו בעריות במצרים. אתם מבינים למה אני מדבר? אוקיי, רבותיי, היינו במצרים 210 שנים. ואחרי זה במדבר עוד 40 שנה. תעשו חשבון, זה ביחד 250 שנה בגלות. מדבר זה גלות, שלא תבינו. זה גלות. זה גלות מצד אחד, מבחינת הגוף.
מבחינת הנפש, זה היה גן עדן, גם מבחינת הגוף, כשהוא מסתכל, היה להם מן, היה להם הכל, אבל תכלס, מבחינת העולם הזה, הם היו כלום. אף אחד אין לו נחלה, צדה וקרם, כמו שתלוננו דתן ואווירם, אין לו כלום, כולם תלויים בשם. אתה מגיע לארץ ישראל, פתאום אתה מקבל נחלה, פתאום אתה נהיה בעל הבית, יש לך שדה, אתה בונה לך בית, כולם בית עם שטח, אתה שותל ופתאום גדל לך דברים, אתה מתחיל להיות עשיר, צאן ובקר מתרבים, הכל גדל, וואו! שיחקתי אותה! המכה הכי גדולה של האדם רבותיי, אין מכה יותר גדולה מכוחי ועוצם ידי. תדעו לכם, האדם הכי מסכן עלי אדמות, זה אדם שמרגיש שהוא עושה משהו. אני מרחם עליו רחמים עצומים. אתה? אתם יודעים למה אני מרחם עליו? סיבה מאוד פשוטה. כי אם אתה מרגיש שעשית את זה, אתה אומלל גדול, כי אם יום אחד תאבד את זה, אתה לא תסלח לעצמך בחיים. כי אתה תאשים את עצמך באלף ואחד השמות. אבל אם תדע שמי שנותן, הוא גם יכול לקחת, אז אתה יודע, הוא נתן, אז כאילו, אוקיי, נתן, השם נתן, השם לקח, השם שבא, הכל טוב. כל הבעיות מתחילות, רבותיי, מזה שאתה חושב שאני ואפסי. ושם אתה לא תוכל לסלוח לעצמך לעולם. אתה תהיה מסכן לנצח. לדעת, רבותיי, להכיר את העולם, זה דרך התורה. כי הסתכל קודשא בריך הוא באורייתא וברא עלמא. התוכנית של העולם זה פה. איך ברא את העולם זה התוכנית. ולפי התוכנית הזאת אני יכול להסתכל ולראות איך חיים נכון. מי שחי מחוץ לתוכנית, רבותיי, הוא חי בתוך תופת איומה ונוראה. שרגע אחד ביום תאמר מי תן לי, בערב תאמר מי תן בוקר, בוקר מי תאמר מי תן ערב. זה ממש, והיו חייך תלויים לך מנגד, אתה תלוי על חוט השערה. ותראה אנשים ברחוב היום, שיש להם מכונות פאר ובתי פאר, הם רגועים או לא? אימאלה. חבית אבק שריפה. פום! מתפוצצים בשנייה! פאפאפ! איפה הימים של פעם, רבותיי? איפה הימים של פעם? איפה הימים האלה של חיוך אחד לשני, של בוקר טוב, שכולם שנתי רגועים? בוא נראה, כולם היום על... כולם חווית חומר נפץ. זה לא פתיל קצר, אין להם פתיל בכלל, רק שאתה נוגע זה מתפוצץ. אין כלום. זה כאילו מטורף. אנשים רבים על כלום, דוקרים על כלום, יורים על כלום. בוא נראה, תהיה אתם משוגעים. תשובה? כן. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. הבית לא בית, הילדים לא ילדים, החיים לא חיים, כלום. איזה יופי זה לראות בית של בני תורה. איזה יופי זה לראות בליל שבת את הבניך כשתילי זיתים שבים וכסבים לשולחניך שרים לך שירי שבת ואומרים דברי תורה על השולחן. איזה דבר זה? אי אפשר לקנות את זה ביד כל הון שבעולם, תדעו לכם. אי אפשר לקנות את זה ביד כל הון שבעולם. אי אפשר. זה משהו שלא נתפס. אומרת התורה, תראה, יש פה צרה צרורה, אני רוצה לתת לך הרבה טוב. אבל הטוב הזה לא יהיה טוב, אתה יודע למה? כי אתה תהיה אומלל. כי ברגע שאתה תרגיש שאתה עשית את החיל הזה, אתה תהיה אומלל. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ בשביל ישראל שנקראו ראשית, בשביל ביקורים שנקראו ראשית. מה מיוחד בביקורים? ההרגשה הכי גדולה בעולם של האדם זה בפרי הראשון שלו. פרי גני! אני שתלתי, אני עשיתי! הקדוש ברוך הוא, חמוד, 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 חמוד. פה המכה שלך. את הפרי הראשון אתה לא נותקח לעצמך, אתה נותן את זה לי. ואתה אומר, אתה מביא את זה בביקורים ואתה אומר, מה אתה אומר? וענית ואמרת, הרמי עובד אבי וארד מצרים. מה זה קשור? תזכור מאיכן הגעת. כשאתה תזכור מאיכן הגעת ותראה מה יש לך, ואתה תחשוב, יש סיכוי שהייתי עובר ממצב כזה למצב כזה? מי נתן לי את כל זה? את האדמה אשר נתת לי השם. ריבונו של עולם, תראה מאיזה מצב העברת אותי מכלום. רבותיי, אדם מסתכל על עצמו היום, אני. תגיד לי, אתה זוכר איך יצאת מהבטן של אמא שלך? אפילו נעליים לא היה לך, יצאת ערום ועריה בלי גרביים גם. מישהו נולד עם גרביים? שיגיד לי. הוא נולד עם גרביים של אדידס. אח שלי, אתה נולדת בלי גרביים, בלי נעליים, בלי חליפה, גם בלי טיטול. ערום ועריה. ונולדת קטן וחסר אונים, רק בוכה. ועד היום אתה ממשיך לבכות. זה משהו שמלווה את האנשים הרבה בחיים. אין לי, כל היום בוכה. שתה גבעת. תגידי, הטמבל, אתה חי? אתה נוכח שחטן? אתה יכול לנשום? כן! אתה רואה? כן, שומע? בואי נע, אתה יודע כמה אתה עשיר? עשיר ראשי תיבות עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. אתה יודע כמה אתה עשיר? אתה מבין את זה בכלל?
לא, אתה לא רואה את זה. אתה יודע למה אתה לא רואה את זה? כי טוב לך. ואתה בתוך הטוב, אז אתה לא חש אותו. שאתה תסתכל אחורה, ואתה תראה מה זה הרמי עובד אבי, יכול להיות שהיום לא היית בכלל, כי הרמי לבן היה הורג אותך. ואת כל, לא היה נשאר מעם ישראל חלילה בר מינן. או שהיום עד היום היית עבד במצרים. עכשיו פתאום אתה משוחרר ובן חורין, ויש לך את האדמה שנתן לך השם. וואו, כמה אני צריך לומר תודה. בנו של עולם, אני גם בן חורין, גם אני גר בארץ ישראל, שכולם התאהבו להגיע לכאן, אפילו משה רבנו לא זכה עם כל התפילות שלו, ואני פה. וגם קיבלתי מצווה גדולה כזאת של ביקורים, כדי להגיד לך, ריבונו של עולם, שהכל שלי. ולמה אני צריך להגיד את זה בקול? כי כשאומרים בקול, זה באמת פועל על הפנימיות שלנו. כל דבר שאדם אומר אותו בקול ובהתפעלות, זה חודר פנימה. תגיד את זה לעצמך. ואז כתוב בסוף, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם, לוקח לך ולביתך. פה מגיעה השמחה הגדולה. אבותיי, ואני כאן רוצה לעצור, ולהגיד לכם למה אני מדבר על זה עכשיו, מה זה קשור לראש השנה. אתם יודעים מה קורה לנו בכל שנה בראש השנה? על מה אנחנו עובדים בראש השנה? עובדים על עצמנו, עבודה בעיניים. אתם יודעים מה אנחנו עובדים על עצמנו? כולם בראש השנה, מה אומרים? יו, מה יהיה? בוא נעכשיו הולכים לכתוב מה יהיה שנה שלמה. אני צריך לדאוג, שם ירחם. מי יודע מה יהיה? מי יודע מה יהיה? בריאות, פרנסה, שפע, טטטה, טטטה. אז כל אחד בא עם רשימה של מקולת. הבונו של העולם. שנה חדשה. אני רוצה עלה במשכורת. אני רוצה קידום בעבודה. אני רוצה רכב מנהלי. אני רוצה ואני רוצה ואני רוצה ואני רוצה ואני רוצה. הזוהר הקדוש אומר, יש בני אדם שדומים לכלב. אין להם בני נשא דדמיין לכלבה. דצבחין הב הב. מה זה הב? תביא. הב לנעוטרא דעלמא עדן, תן לנו עושר של העולם הזה, והב לנעוטרא דעלמא דעתה, גם עושר של העולם הבא. תביא, יופי. תארו לעצמכם רבותיי שאדם לקח בכל השנה, בא למקולת, ולקח בהקפה, והוא לא נותן אפילו שקל. מגיע סוף שנה, אהו בונה, מה עם כסף? אולי, עזוב את הכסף שנייה, הבאתי לך, מבינו רשימה כזאת, יש הדברים הכי יקרים. תן לי אסדו, תן לי זה, תן לי סטייק זה, סטייק עין, אומר לו, את העין, תכף נוציא לך את העין, תביא כסף, אתה בא לי פה עם שימות, איפה מה שאתה חייב עד היום, אתה בא לי עם רשימות, סתלק מפה, לא תקבל כלום. אתה בא בראש השנה עם בקשות, שנה שלמה עשית דברים, עברת על חוקים, על מצוות עשה ולא תעשה, קריטות ומיטות, אתה בא עכשיו עוד עם בקשה? אתם יודעים מה צריך לעשות בראש השנה? דבר ראשון, להודות לקדוש ברוך הוא. איך שבאת בראש השנה, אתה יודע מה אתה צריך לזכור? תעצור שנייה, ותזכר בשנה שעברה ביום כיפור בשעת הנעילה. אתה זוכר מה קרה לך אז? וואי, שעת החתימה, מי יודע מה כתב? וואי, היו חותמים, זהו! קראתי בכל לב, ענני אדוני, חוקיך את צורש. צעקת בכל הכוח, למה אתה רוצה לחיות? נו, והשם שמע את התפילה שלך? כן, אתה חי! חיים כולכם היום! יש תודה על מה שהיה שנה שעברה? עזוב עכשיו את שנה שעברה, מה עכשיו? אתה לא מעריך כלום. אתה לא מבין שום דבר מהחיים שלך. רבותיי, ראש השנה זה לא זמן לבוא לבקש בקשות. ראש השנה זה זמן לבוא להודות לשם על שנה שלמה. ראש השנה זה זמן לבוא להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו. לא להיות אנשים אגואיסטים, לא חושבים על השם, חושבים על עצמנו. את מי צריך להמליך בראש השנה? אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, אמר הקדוש ברוך הוא בניי, אמרו לפניי בראש השנה מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ובמה? בשופר. זאת אומרת, בראש השנה מה אתה צריך לעשות שתמליכוני עליכם? אתם יודעים איפה הבעיה שלנו היום? שאנחנו ממליכים את עצמנו, לא את השם. צריך להמליך את השם, שכבאמת המלכות שלך היא להמליך את הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, בתפילה אנחנו מתפללים, ותמלוך אתה השם לבדיך. ככה אנחנו נגיד בראש השנה בתפילת מוסף.
מה זה ותמלוך השם, אתה השם לבדך? מה זה, אתה מתפלל? מה, השם לא מולך לבדו? השם מלך, השם מלך, השם ממלוך לעולם ועד. מה אתה בא להגיד פה? מה זה ותמלוך אתה? הוא מולך לבדו. איזה מין תפילה זאת? יש תפילה כזאת? זה כמו שאני אבוא לעשיר גדול ואני אגיד לו, הוא עשיר הכי גדול, אגיד לו, יהי רצון שתהיה עשיר הכי גדול. לא גדול, אליהו. אני עשיר הכי גדול, מה באת להגיד? אני בא לראש ממשלה, יהי רצון שתהיה ראש ממשלה. רפואה שלמה. מה אתה בא? מה זה ותמלוך אתה השם לבדך? אתם יודעים שמראה במסכת ברכות. מראה אומרת, הסכמנו אותה כרגע, את הקטע הראשון שלה. מה עכשיו אומרת? לעולם הווי מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. תתפלל בשלומה של מלכות. לאיזה מלכות מדברת הגמרא? על המלכות של הקרקע כאן, על שוטרים, על צבא, על מה? לצערנו רבותיי, אנחנו רואים שאף על פי שיש שוטרים, יש רציחות, יש גניבות, יש אונס, יש... יעבר מנן. אז מה, מה, מה המלכות? לעולם הווי מתפלל בשלומה של מלכות, מלכות שמיים. שלומה של מלכות, שתהיה שלמה המלכות הזאת, שאנשים יכירו וידעו כל יושבי תבל, שכולם יכירו במלכות השם. רבותיי, ותמלוך אתה השם לבדיך, אני מתפלל שעליי ריבונו של עולם ועליו ועלינו תמלוך רק אתה. מה שיעניין אותי בחיים שלי זה רק מה אמר השם ומה אומרת התורה. לא מעניין אותי מה אומרים בני אדם. אני לא הולך בתנועת העדר. אתם יודעים, מוצא שבת האחרון, לפני שבוע סיפר לי מישהו, אמר לי, כבוד הרב, אתה יודע, אצלנו בשכונה, בפתח תקווה, אני נמצא, אז יש שם בשכונת עין גנים, יש שם בית כנסת גדול ומגיעים מאות ילדים. מאות ילדים מגיעים, ככה, אתה יודע, אומרים סליחות. באחד, ב-12 וחצי, רבע לאחד. אמרתי לו, תשמע, אתה מוכן לתת לי לבוא לדבר שם? וואו, רב, מה הלוואי? אמרתי לו, אני בא. בצל שבת האחרון, הגעתי לשם, 12 בלילה. מלא נוער. אבל איזה רעש. אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. אמרתי להם, תקשיבו לי, אני לא הולך לדבר הרבה זמן. אני רק רוצה לומר לכם משהו אחד לפני הסליחות. תמיד יש כלל שאומר שאם אתה רוצה לדבר לפני ציבור, אתה לא מסוגל לדבר אם כולם מדברים. זה מפריע לך. תתביית על כמה שאתה רואה שהם כן מקשיבים לך. תהיה איתם. ותראה לאט לאט איך הכל מתחיל. לקרומו וגדים, גם האחרים יקשיבו. התבייתי על כמה חבר'ה, 3-4 שהיו מולי, ודיברתי עליהם. וראיתי שמגנים עניין. אמרתי להם, תגידו לי, מה אתם צריכים את הדבר הזה סליחות? שמה באתם? אני לא מבין, מה קשור סליחות? אתם דתיים, אתם שומרים שבת, אתם מניחים תפילין, אתם מתקיימים מצוות, על מה סליחות? בשביל מה? מי אמר לכם את הדבר הזה? מאיפה זה מגיע? תגידו לי, מה זה סליחות? רבותיי, זה מטורף. מה? אתה בא להגיד סליחות. ומה זה סליחות? שאלתי אותו. אתה בא מבקש סליחה. באת לאבא שלך, שברת לו את כל הבית. שברת לאמא שלך את כל הסלון, את כל החדר שינה. צעקת, קיללת, הפכת, זרקו אותך מהבית. אחרי חודש אתה בא, אתה מבקש סליחה. שואלים אותך, מה אתה מתכוון שאתה מבקש סליחה? אתה משתנה או שאתה תשאר אותו דבר? לא, סליחה, אבל נשאר אותו דבר. סתובב רגע, וולה, החוצה. זה מה זה סליחה הזאת? מה זה סליחה זה להגיד? אמרתי לו, תגידי, אם אף אחד מאיתנו לא מכוון להשתנות, אז מה זה סליחה? מה זה סליחות? מה, זה מצעד הפזמונים? באנו לשיר? יש למישהו תשובה בשבילי, כולם? אמרתי לי, יש לה, אמרתי להם, אני אענה לכם את התשובה. אתם יודעים למה אתם באים? כי כולם באים. מומו בא, גם אני בא. קוקו בא, גם אני בא. כל אחד בא תנועת העדר, זה מלא בנות. למה מימי בא? כי קיקי בא, והאי, וכולם באים באופנוע, ואתה רק כל רגע באים. תנועת העדר. מישהו חושב מה זה סליחות, למה סליחות? מה? תגיד אח שלי. בקש סליחה. מה זה בקש סליחה? תשאר אותו דבר? אתה תשנה בעצמך משהו? אתה מבין מה אתה עושה עם עצמך? מה? העיקר לעשות מעשים שבלי לחשוב, זה תנועת העדר. כולם עושים, גם אני עושה. אני אומר, רבותיי, אם היה אופנה להניח תפילין, וואלה, כולם היו נוחים תפילין.
שמעתי, מישהו אמר לי, הרב, אתה לא מבין, היום יצא טרנד, אמרתי לו, מה זה הטרנד? אומר לי, בחורות מתות על גברים עם תפילין. אומרים שזה משהו שעושה יופי מיוחד לגבר. אמרתי לו, או, בטח המחמירות יראו מישהו עם רבנו תם בכלל. אתם מבינים? יעני, וואו! תראי, זה טרנד. אז פתאום יהיה טרנד, היה לפני כמה זמן, אמרתי לכם, היה טרנד לזקן. זקן. סיפרתי לכם, יום אחד נכנסתי לחנות בפתח תקווה. ואני אומר אחד מסתכל עליי ככה. יש כאלה, מתביישים מסתכל. אבל לא, נשמע, הכל בסדר. וואו, אמרתי לו, מה קרה? איזה זקן. איך גידלת את זה? אמרתי לו, בלי ממטרות, בלי זבל, בלי כלום, לבד. כלום. אמרתי לו, למה, מה קרה? אומר לי, הלוואי עליי. אמרתי לו, למה אתה חוזר בתשובה? חס ושלום. איזה חס ושלום הוא עשה, כאילו קיללתי אותו שימות. אמרתי לו, מה? מה אתה עושה זקן? אומר לי, היום זהים להיות עם זקן. אתה יודע, זקן כזה כמו שלך, היום אתה... אמרתי, סוף סוף, פעם בחיים נהייתי אין. כל האם הייתי אאוט. דוס, פתאום מישהו מתלהב. איזה זקן. ברוך השם, נהייתי אין, רבותיי. מקווה שאתם מקבלים אותי. אני אין. מי שבתוך התורה הוא כל החיים שלו אין, ומי שמחוץ לתורה הוא כל החיים שלו באאוט. כי אתה אף פעם לא חושב מה שאתה עושה. כי אתה עושה מה שכולם עושים. רבותיי, תדעו לכם, אנחנו חיים בתוך קלחת, רותחת, מבעבעת, בלחץ שהולכת להתפוצץ. היום יותר ויותר אנשים נזקקים לטיפולים של פסיכולוגים ופסיכיאטרים ולכדורים, ואין לכם מושג כמה אנשים. והכי מצחיק זה שהפסיכיאטר אומר לפעמים למטופל, תגיד, יש לך כדורים? נתקעתי בלי. פסיכיאטר עצמו פקיעה לעבודו שהוא בעצמו דפוק. מה אתם חושבים שהעולם שלנו נראה? תגידו לי. אנשים נחמצאים בתוך ציר לחץ. המקום הכי רגוע בעולם, רבותיי, זה בית המדרש. אתה יכול לראות אברכים, דרווישים, בקושי שיש לו מה לאכול, אבל הוא הכי מאושר עלי אדמות. הוא יושב, לומד גמרא, לא מעניין אותו כלום. שום דבר בעולם. לא בית פאר, ולא... אני סיפרתי לכם כבר המון פעמים, תמיד את הדוגמה של הרב גרשטיינם, הנהלה ושלום, או בית של החפץ חיים. היית חסר, אתה חושב שהאני הכי גדול בעולם גר שם. רבותיי, גר שם האיש הכי עשיר עלי אדמות. לא חסר לו. אתם יודעים מה אומר, מה אומר הפסוק? איך זה מתחיל? ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. כפירים רשו ורעב. מה זה כפירים? זה אריות. לאריה, הגמרא אומרת שיש לו כמה שמות. אריה, כפיר, לוי, לאיש, שחל, שחץ. שש שמות יש לאריה. יש כל מיני גילאים שלו. כפירים, שהוא בשיא כוחו, רשו, נהיה רש, נהיה עני, ורעב הוא, נהיה רעב. ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. מה כתוב פה, באמת? ודורשי השם לא יחסרו כל טוב, באמת, יעני, כל מי שדתי, בא בחוץ עם מרצדסים, ואני יודע מה, אינפיניטי יש בחוץ. אם אברך יש לו אופניים חשמליות, אופניים חשמליות, זה אברך עשיר. העניים זה אופניים בלי חשמל, ויותר העניים זה ברגל. אתם יודעים? כלום. על מה? לא כתוב דורשי השם יש להם כל טוב. לא יחסרו. זה לא חסר לו. אני יכול לראות עכשיו בתים מפוארים שלא מדבר עליו בכלל. זה לא חסר לי. מה אני צריך את זה? אח שלי טוב לי בבית הקטן עם השתיים, שלוש חדרים, עם השתים עשרה ילדים. ילד אחד אתה מחפש אותו, מוצא אותו במדף ההוא, או על המדף השני. כל חור אתה מוצא ילד. וואלה, אתה חי. מאיפה? כל חור שלך ילד. אבא! תזכיר לי מי אתה! מוישי, מוישי. שכחתי את השם שלך. התבלבלתי, כבר לא זוכר מי אתה. לא חסר לו כל טוב. הוא רואה את הילדים שלו יושבים ולומדים תורה. הוא רואה את הבן שלו מתפלל. רבותיי, אני חזרתי הביתה בשבת בשיעור. נכנסתי הביתה, ראיתי את הבן שלי הקטן יושב ומנגן את הגמרא לבד עם עצמו. אמרתי, ריבונו של עולם, תגיד לי מה אני צריך בחיים, תגיד לי מה אני צריך. רואה את הבן שלי, הוא יושב ולומד לסכם את הגמרא, הוא יושב וכותב חידושים. אתה מצא בתוך גן עדן. אתה יושב בשולחן שבת והילדים שרים איתך שירי שבת, שירי קודש. אתה חושב על עצמך רק לרגע. זה לא מובן מאליו.
יש ברחוב ילדים שמסתובבים בגיל שלהם והם עם עולרים וסכינים ועם אלכוהול ועם סמים ועם לא יודע מה. ואני זכיתי שבניך כשתילי זיתים סביב שולחניך. תודה לך אבא. זה לא מובן מאליו. תודה. רבותיי, צריך לזכור שראש השנה זה טקס המלאכה. אני ממליך אותך עליי, ריבונו של עולם. אני לא רוצה בעולם שמישהו אחר ישלוט עליי. לא הרחוב, לא האנשים, לא כתבי הרדיו והטלוויזיה, הרשעים האלה, שכל כוונתם היא לעקור תורה מישראל ולזרות מלח וחורבן בעולם, לעשות שנאה בין אחים. לא! אתה היחידי, ותמלוך אתה השם לבדך, רק עליי שיקר כתה תמלוך. וידע כל פעול כי אתה פעלתו. כל פעול, כל אחד שעשה פעולה, ידע שמי שעשה את הפעולה זה השם, זה לא אני. ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. ויאמר כל אשר נשמה ואפו, אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משל. השם שולט על הכל. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועין. מלך, מלך, ימלוך. מלך, מלך, ימלוך. למה לא התחלת מהשם מלך, והשם מלך והשם ימלוך? קודם כל תדע שהשם מלך. קודם כל השם מלך. אל תספר לי עכשיו לא. קודם כל השם מלך. מי הוא המלך? אתה בא בקריאת שמה. שמה ישראל. זה נקרא יחוד השם. דרך אגב, נאמר הלכה על הדרך. הרבה אנשים לצערנו לא יודעים את זה. עושים את המצוות כמצוות אנשים מלומדה. וזה אחד הדברים של המלכת השם. אח שלי, תפסיק להיות מצומצם. בוא נעשה את המצווה כמו שצריך. מצוות צריכות כוונה לדעת מרן לשולחן ערוך. איך אתה לא מכוון שאתה עושה מצווה? אני רואה אנשים בערבית או בשחרית. הבוחר בעמו ישראל באהבה, שמה ישראל, איפה הלכת? מה לא טוב? איך כל כך מהר התחלת שמה ישראל? צריך לחשוב לפני זה שלוש מצוות, אח שלי. עוצר, הרי אני מכוון לקיים מצוות עשה של קריאת שמה של שחרית. ומצוות עשה של אהבת השם, ואהבת את השם אלוהיך. ומצוות השם של ייחוד השם. המשנה ברורה בסימן חף אי, כותב, תקשיבו טוב. שמי שקורא קריאת שמה, כתוב שמישהו, סימן חפה זה בזכות תפילין, כותב שמישהו קורא קריאת שמה ולא מניח תפילין, זה נקרא מעיד עדות שקר בעצמו. למה? אתה אומר הוא כשאתה מלא יותר לדרך, ואתה בלי תפילין. והיו תטפות בעיניך, אתה משקר, אתה מעיד עדות שקר על עצמך, אתה אומר צריך ואין לך. אומר המשנה ברורה, כתב בסדר, כמתימן לי בספר סדר היום, שגם אדם שאומר ואהבת את השם אלוקיך, אהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מודך, ולא מתכוון לאהוב את השם, גם זה מעיד עדות שקר. אתה אמרת, לא, אתה באמת חושב. לא, לא, אני אומר את זה. מה אתה אומר? לא אומרים. הלו, שמה ישראל? לפני זה אתה חושב מצוות עשה של קריאת שמה של שחרית או ערבית. מצוות עשה מדורייתא, פעמיים באהבה. בשוכבך ובקומך, בשוכבך, קומך, לילה, בוקר. מצוות עשה של אהבת השם? אני אוהב אותך, ריבונו של עולם. אהבה גדולה. שימו לב, לפני זה, מה אנחנו אומרים? ברוך אתה השם, אוהב את עמו ישראל. מי אוהב אותנו? הוא. עכשיו אנחנו מחזירים לו אהבה חזרה. ואהבת את השם אלוקיך. עכשיו אנחנו תורנו. שמה ישראל זה ייחוד השם. זה לייחד את הקדוש ברוך הוא. מה? להמליך אותו על מה? שמה ישראל. טוב. שמה? קבל ואבן ישראל. זה לא שמה לשמוע באוזניים. ולא שמה, אלא שמה. ישראל ולא ישראל. אי, זה אי. בתוך הים יש אי, וקוראים לו ישראל. מה זה ישראל? ישראל, יון. אדוני אלוהינו, אדוני אחד, יופי. אז קודם כל פה לא מועיל הכוונה שאנחנו מכוונים, שכל אני מכוון, מתנה, שכל היום הזה, שאומר שם השם ברוך הוא, שכתב שם אדנות, כוונתי, שהוא אדון הכל, והוויה, עבודה הכל ויהיה, ואלוקים, תקיף ולא יכול באחות, לא, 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 זה לא מועיל. פה צריך לכוון אלוקינו, תקיף ובעל היכולת. השם, אדון הכל היום ויהיה. צריך לכוון. אחד, תחלק את המילה אחד. א', אסור להאריך בה בכלל. חט, מעריך בה מעט. ככה אומרת הגמרא בסרט ברכות, כפסק ככה בשולחן ערוך. דלת, מעריך בה הרבה. אם יודע איך מעריכים. אז אחד, דלת רפויה. איך זה דלת רפויה? מתחת ללשון. הלשון מתחת לשיניים, אחד, די. מעריך בדלת הרבה. עד שימליך את הקדוש ברוך הוא. איך? א' זה אחד, נכון, א' זה אחד. ח' זה שמונה, שבעה רקיעים הוא בארץ. דלת בארבע רוחות השמיים. היה אומר אחד מגדולי העולם, כי מדומני שזה היה, שעשה במקלם, הוא אמר, תראה, אנשים ממליכים את הקדוש ברוך הוא בארץ, בשבעה רקיעים, ובארץ, בארבע רוחות השמיים, ממליך אותך ריבונו של עולם בכל העולמות! ומה איתך, ימלוך גם עליך? בינתיים לא! אחר כך!
כל המלאכה הראשונית צריכה להיות קודם כל עליך. אתה תקבל מלאכות השם. אחר כך, ממך, זה יפרוץ החול. אבל מה זה? תמלוך איפה שאתה רוצה, הכל בשביל... אני לא בשביל. תמלוך, אני לא פה. אלו, מה איתך? והקדישו את קדוש יעקב ואת אלוקי ישראל. העבודה של ראש השנה, רבותה, היא ממש שונה ממה שאנשים חושבים. עיקר העבודה של ראש השנה זה להמליך את המלך ולשמוח במלכותו. ישמחו במלכותך. לשמוח במלכות השם, רבותה, אחד כזה ששמח בטקץ הבטחתרה של המלך, המלך נותן לו חנינה. המלך נותן לו חנינה. אתם יודעים, מספרים על השר, שסיפרתי להם את זה אתמול בשיעור, מספרים על השר שלום מבן, זה עליו ושלום, היה קודש קודשים. קודש קודשים. אז שהוא היה ילד, אבא שלו גם היה אדמור גדול, ואבא שלו היה צריך להביא מלמד, לקחת את הילד לחיידר. חיידר זה תלמוד תורה, זה כמו גן, אבל זה תלמוד תורה, לומדים שם תורה, לא כמו בגן. שרים לילדים על הדבש ועל העוקץ. עוקצים הוא ראה כבר מלא בחיים שלו. תלמד אותו תורה, מצוות, תורה ציווה לנו משה. הגמרא אומרת לך שילד לומד לדבר, דבר ראשון אבא שלו מלמד אותו. תורה ציווה לנו משה מראשי קהילת יעקב, לומד אותו תורה, תגיד פסוקים של תורה. אז צריך לשלוח אותו לתלמוד תורה, אבל אין לאבא כסף, זה עולה הרבה כסף, הוא היה אני. אז הוא החליט שהוא מלמד אותו. הוא מלמד אותו. אז אבא נשאר בבית, בבוקר הוא מאיר אותו בשעה שבדיוק קמים בחדר, 7:30 הוא מתפלל איתו ביחד, 8 מתחילים ללמוד. הילד לא רוצה ללמוד, אבא נותן לו סתירה. היי אבא! אל תקרא לי אבא, עכשיו אני לא אבא, עכשיו אני רבן. רבן זה המורה. הופה, הוא לא רוצה, הופה, סתירה, אבא! עכשיו אני לא אבא, עכשיו אני הרבן. קיצור, היום, מחר, מחרתיים, הוא מקבל מכות, לאט לאט הוא מתיישר. מקבל מכות, פוחה, אבל עומד. עוד יומיים, עוד שבוע, עוד שבועיים, ועד חוטף זפטות. אבל עומד. בלילה, אבא היה, כמובן, אבא, מחבק אותו, תשק אותו, משחק איתו, ספר לו סיפור לפני השינה וקורא אותו קריאת שמע. אז הילד עשה שלום מבן זלב שם, אמר לו, אבא שלו בלילה, אבא, אמר לו, כן, עכשיו אתה אבא או רבא? עכשיו אני אבא. אמר לו, אבא, אתה יכול לדבר עם הרבא שיפסיק להרביץ לי? אבא, אתה יכול לדבר עם הרבא שיפסיק להרביץ לי? אז אומרים, אותו דבר, אנחנו הולכים הראש שנה. ריבונו של עולם, אבינו מלכנו. אבא, אתה יכול לדבר עם מלכנו שלא יכסח אותנו במשך השנה, שיעשה לנו שנה טובה? אבא, תעשה טובה, דבר עם המלך. אתם מבינים? הכל פתוח. בזמן שאתה תראה שאתה רוצה. בזמן שאתה תבין מי אתה. מה הקשר שלך לבורא יתברך? לדעת כל פעול כי אתה פעלתו. אין אני. אני מת. יש אני, השם אלוקיכם. הוא היחיד שאפשר לומר עליו, אני, אנחנו, מה? אפס. רבותיי, זו העבודה שלנו. לדעת להכיר בטובותיו של הבורא יתברך, להמליך אותו. להמליך אותו מרצוננו. ובטקס המלאכה, מלך מחלק חנינה. למי? לאותם שורה שבאמת נתינים נאמנים, שאוהבים את המלך. בעזרת השם יתברך, שבאמת רבותיי נזכה ככה, לעשות את זה כמו שצריך. לעשות את זה כמו שצריך, לא בלי קיצורי דרך. מתוך הלב, רבותיי, שניתן את הלב שלנו לקדוש ברוך הוא ככה בצורה מלאה, בלי להשאיר שריות. אתם יודעים, החפץ חיים עליו השלום, אימאלה איזה פחד. הוא אמר, פעם נפטר לו בן. אתם יודעים מה הוא אמר בהלוויה? הוא אמר, ריבונו של עולם, תראה, כשילד הזה היה חי, אז הייתי אוהב אותך, אבל אתה יודע, אהבתי גם את הבן. אז שאהבתי גם את הבן, זה קצת חיסר לי במקום, בלב, עם האהבה שלו אליך. אז אהבתי קצת אותו, אז זה קצת חיסר. אבל עכשיו שהוא איננו, אני אוהב את כל הלב שלי מלא עם האהבה שלך. כי האהבה של הבן כבר איננה, אז יש לי מקום יותר בלב בשבילך. אתם מבינים מה הולך כאן? איפה המוח של האנשים האלה? יש לנו המון מקום בלב, ואת כל המקום נפנה לאהוב את השם. אני מת על השר בזמר הזה. אני מת על השחקן כדורגל הזה. תגיד לי, מה אתה מת כל כך הרבה? כמה זמן, כמה פעמים אתה יכול למות? מת על זה ומת על זה. כמה פעמים אתה מת? צריך להגיד לך קדיש 8 פעמים ביום. איך אתה מת כל כך הרבה? תמות על השם, תמות. על אהבת השם, מה אתה בלבל את המוח? לאחד שרץ עם שערות ברגליים, בועט בכדור, אתה מת עליו? לאחד שצועק כמו תרנגול, ואני יודע איזה עבירות עושה כל השטויות, זה אהבת חייך, זה המוח שלך. ואהבת את השם אלוקיך, אל תבלבל את המוח עם השטויות האלה, עם כל האלילים האלה שאתה בורא לעצמך. שטויות והבלים.
כל אחד ואחד מאיתנו רבותיי צריך לחנך את הילדים שלו בגיל קטן לאהוב את השם, לאהוב השם, לדעת שאין עוד מלבדו, וכל העולם כולו ניזון מהבורא יתברך, וכל מה שיש לו זה מידו הטובה, מלאה פתוחה והרחבה, ואנחנו חייבים לו, חייבים לו אין סוף. אוי, כמה אנחנו חייבים לך, ריבונו של עולם, כמה אנחנו אוהבים אותך, אני רוצים להודות לך, אבל אפילו על אחד מאלף אלפיים אני לא יכול, לא יכול, לא אספיק, אפילו מלא שירה קיים, שלא יעזור, לא, אין אנחנו מספיקים אפילו על אחד, שנזכה, בעזרת השם נתברך באמת, לעשות את הדברים ככה כמו שצריך, נזכה בעזרת השם כולנו באמת להגיע לראש השנה, להמליך את המלך, והקדישו את קדוש יעקב, את אולי ישראל, נזכה לגאולה שלמה, שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה, אמן כן יהי רצון.